שלום חברים, שלום לכל הצופים. היום שוב פעם קיבלתי משלוח, הפעם קיבלתי פלאפון שהזמנתי מפנדוויל שהגיע אליי בערך תוך שבועיים. הוא עלה ל-$60, קניתי אותו במבצע. הזמנתי אותו בשביל הסקירה, בשביל הסקרנות. אני עוד לא יודע מה אני אעשה איתו, אם הוא יעבוד אולי נמיר אותו למישהו מתנה, אם לא אז נחזיר בחזרה לסין, לפנדוויל. אז בואו נראה איזה פלאפון היום בעצם אפשר לקנות ב-$60. עכשיו כולם יגידו לו, מה? למה לא הוספת כמה דולרים וקנית פלאפון נורמלי? קודם כל חבר'ה, אתם צודקים, מי שיגיד ככה, אבל דבר שני, אין פלאפון נורמלי סביב $60. הפלאפונים הנורמליים מתחילים משהו סביב $100. אוקיי, אז יש פה, בשביל סקרנות, כבר התקמצמתי לקנות פלאפון ב-$100. אמרתי, נקנה ככה ומשהו זול ב-$60. מפרט יבש פה די נחמד, תומך בדור 3, 4.5 אינץ' מסך IPS עם רזולוציה 960x540, מעבד MTK 6577. אוקיי, מה שמפחיד פה שבכלל פנדוויל הורידו את הפלאפון הזה מהאתר שלהם בכלל. אוקיי, זאת אומרת, או שזה בגלל הטעות או שבגלל שזה פלאפון שקיבל המון המון תלונות, אז אנחנו תכף נגלה. דרך אגב, כמובן אתם כבר יודעים שאני לא אעשה בצורה כזאת סקירה מלאה, אני רק אעשה סקירה ראשונית, ואחרי שאני אשתמש בו כמה ימים אני אעשה סקירה מלאה ואני אגיד אם זה פלאפון ששווה משהו בכלל. פלאפון נקרא פוליד F11, ככה הוא נקרא, אני לא יודע אם זה מותג בכלל. אוקיי, קודם כל הגיע בשלום, זה כבר טוב. זאת קופסה, דרך אגב קופסה יפה, דומה לקופסאות של HTC. הם רושמים פה, הנה, אנדרואיד, תומך בדור 3, מעבד 6577, כמו שאמרתי. עוד משהו מעניין על הקופסה? לא. חברים, את כל המפרט המלא אני אשים למטה כרגיל מתחת לסרטון, אני לא זוכר איזה תדרים הוא תומך, אתם כבר תבדקו במפרט. זה התמונות, GPS גם, טוב, GPS אני בכלל לא בטוח שיעבוד פה, אבל זה כבר בסקירה מלאה. בואו נראה בכלל אם הגיע משהו שעובד, שנדלק. אוקיי, זה פלאפון מאוד מזכיר את גלקסי 2. מקדימה יש לנו מצלמה קדמית וחיישן תאורה, רמקול, מסך, כפתור אחד מכני, שתי כפתורי טאץ', שקע USB, שקע לאוזניות, כפתור הדלקה, מצלמה מאחורה שרושמים שזה מצלמה 8 מגפיקסל, אם יש פה מצלמה של 5 מגפיקסל אני אגיד תודה, רמקול ומיקרופון כמובן. בואו נפתח את המכשיר, אני לא יודע איך פותחים אותו, שנייה. הנה פתחנו אותו, מכשיר עושה רושם, אני לא יודע אם הוא יעבוד או לא, אבל עושה רושם שזה מכשיר חדש. הנה הסוללה שהגיעה, רשום פה 1800 מיליאמפר. זה לא הרבה, אבל אני גם אגיד תודה אם באמת יש פה 1800 מיליאמפר. הנה זאת הסוללה, דרך אגב מאוד קלה, מאוד קלה. מה יש לנו עוד בקופסה אני רוצה לבדוק, זה בינתיים נשים בצד. אופה, יש לנו פה מגן מסך נחמד, יש לנו אוזניות. מי שעדיין לא הזמין טלפונים מסין, גם כשהוא קונה טלפונים יותר יקרים, אז אני רוצה להגיד לכם שאוזניות כאלה בדרך כלל ישר זורקים לפח, אבל אני אבדוק אותם, למה לא? עם מיקרופון נראה לי, אוקיי, נבדוק אותם. כבל USB, שום דבר מיוחד, שקע טעינה ומתאם לשקעים שלנו. וואו, זה, תראו כמה ספרים, זה משהו בסינית. טוב, זה משהו בסינית, יכול להיות אחריות, בואו נראה מה זה. זה מדריך לאנדרואיד בסינית.
טוב, בינתיים ככה הכל נראה די נחמד. דרך אגב, פלאפון, את פלאפונים האלה כבר לא מייצרים, יש אתרים שמוכרים את הדגם הזה ב-140 דולר, אני לא יודע מי הפרייר שקונה, אבל אם הוא יעבוד אז את ה-60 דולר הוא עולה, הוא בהחלט עולה. טוב, בואו נסגור אותו, הכנסתי את הסוללה, אני רוצה להדליק לראות שהוא עובד, נראה מה איכות המסך, נראה ככה כמה דברים בזריז ואני אסיים, כי שוב פעם אני רוצה לעשות עליו סקירה מלאה ולא להגיד לכם בעצם אם שווה לקנות אותו או לא. סך הכל פלאפון מפלסטיק, הנה הוא נדלק, פלאפון כמובן שמפלסטיק, מרגיש יושב יחסית, מרגיש די נחמד, הנה נראה לכם מרגיש די נחמד. אוקיי, הנה הדלקנו אותו. טוב, כבר בינתיים הכל בסדר. אוקיי, הכל עובד. הכל עובד, כאילו. אנדרואיד עלה, קצת נתקע. מסך, איכות של המסך לא רע בכלל. מסך באמת IPS, אני רוצה להדגים לכם את הזוויות. אני לא יודע אם אתם רואים. אולי אני לא מדגים את זה בצורה הכי נכונה. מסך בסדר גמור. טוב, בואו ניכנס לגלריה ונראה קצת תמונות. יופי, אין לנו תמונות. בואו ניכנס למצלמה. מצלמה פה עם פוקוס, בואו נבדוק אם זה באמת עם פוקוס. טוב, אני לא יודע, עוד לא קלטתי אם זה עם פוקוס, זאת האמת זה לא נראה שזה עם פוקוס. מצלמה בערך איזה 3 מגה פיקסל. ומה עוד אני יכול להגיד לכם חברים, סך הכל הוא בנוי, קודם כל הוא בנוי טוב, הוא בנוי יחסית על 60 דולר, הוא בנוי ממש טוב. יש פה כל מיני, יש פה כבר גוגל פלייסטור, אוקיי, אז אני אוכל להוריד אפליקציות וחברים וזהו, אין לי פה כל כך עוד מה לבדוק. סך הכל בינתיים רושם הראשוני, אני מרוצה, אני עוד לא יודע איך הוא יעבוד, איך הוא יקלוט, איך הוא ייכנס לאינטרנט, אם הוא נתקע או לא. סך הכל עושה רושם שזה פלאפון נחמד, שבאמת ככה במקרה נפלתי על איזה מבצע באמת שווה. וזהו חברים, את הלינק אני כבר לא אשים למטה כי אני לא מצליח למצוא אותו בפנדוויל, כנראה שהם מחקו אותו. את המפרט אני אשים למטה, אני אחפש באתר אחר או בגוגל, אני אשים את המפרט המלא למטה. תעקבו אחרי הערוץ שלי, ככה אתם תקבלו גם עדכון מתי תצא סקירה מלאה, ותשימו לייק ותעשו מנוי לערוץ. תודה רבה לכם שצפיתם בווידאו, נתראה, ביי.